זה קרמבל שהולך לשגע אתכם. וואו, וואו. זה לא יקר, זה אותי. הידעת שחברת אפל, המחשב הראשון שלהם, זה מקינטוש, שזה בעצם זן של תפוח? הידעת שתפוח בצרפתית זה פום, באנגלית זה אפל? גווינית פלטרו קרא לבת שלה אפל. וואו. נשי? נשי? מה, הוא נשי? לא, זה תפוח אגס. אגס זה נשי. הידעת שיש אלפי סוגי תפוח? התפוחים האלה קוראים גרנד סמית, לא גרנד סמית. בארץ יפתו להם את השם לגרנד גדול, אבל זה גרנד סמית. סבתא המציאה את הזן הזה. אדם, לקחתי שישה תפוחים. כמה זה שישה תפוחים במשקל? זה בערך קילו. קילו! לקחתי קילו, אני הולכת להכין קרמבל. רתוק התפוח, הקרמבל מלוח. חזרתי פתאום, הנה אני בבית, בום! הדבר הכי מסובך בקרמבל המושלם הזה, זה קילוף התפוחים. חוץ מזה, הכל קל, אין דבר יותר קל מזה. היי, תפוחים, זה אהבה שלי. שלושת רגעי כוס סוכר. 50 גרם חמאה רכה, אוקיי? מעט מלח לאיזון תמיד. כף של קינמון. ומעט מיץ לימון. תראו איזה מסאז'. זה היה החלק הקשה. עם החלק הקשה סיימנו. ביי. החלק הקל הגיע. אני שמה שתי כוסות קמח תופח, אם אין קמח תופח עם כפית אבקת אפייה, שתי כוסות קמח קוסמין או רגיל, חמאה, 150 גרם, חותכת את זה רפלי. מה שאנחנו מכינים כאן זה בצק שקם, אבל בצק שקם עם יוגורט, ולכן נקרא לו בצק חקי. חמאה, קמח ויוגורט. זה הבצק. אני אוהבת שהתחתית תהיה מלוכה. תכף תראו, הולכת לטחון. אני מוציאה מהבצק שלי בערך שתי כוסות. משאירה את השאר. אני משטחת לבצק חמאתי, טעים, שיעטוף לנו, יספוג אליו את המיץ של התפוח. לזה אני מצרפת, למה שנשאר. קווקר, חצי כוס, אגוזי מלך או אגוזים תכונים, חצי כוס וחצי כוס סוכר. לקרמבל העליון הוספנו סוכר, הקרמבל התחתון הוא מלוח. והדיסוננס הזה, הניגודיות הזאת בין מתיקות התפוחים למליחות של הבצק התחתון, זה כמו בפאי, זה מדהים וטעים משהו. ועל זה אני מפזרת לי את יפי הקרמבל. זה הכל. תגידו לי אם היה קשה. 10 דקות 220 מעלות ואז מורידה ל-160. זה היה 40 דקות על 160 מעלות. תראו את היופי הזה. את לכם מתחת. תהי לך קרמבל תפוחים, המתיקי את יומך, תראו את היופי הזה.